יתום הן מחלות שמוגדרות נדירות, שבהן חולים מספר קטן מאוד של בני אדם. יש כ-7,000 מחלות כאלה. כ-70,000 מבוגרים וילדים לוקים בהן בישראל, 70,000. אותם חולים סובלים לא רק מתסמיני המחלה, אלא גם מחוסר אבחון, טיפולים לקויים וחוסר מודעות של הרופאים לאותן מחלות. יש מיזם ישראלי חדש שמבקש עכשיו לסייע לאותם חולים. הנה יאנה פרינס, מנהלת תקשורת שיווקית במיזם לאבחון מחלות נדירות. שלום, בוקר טוב. עוד פעם, מבחינה מספרית, איך מוגדרת מחלת יתום? שכמה חולים? אז זהו, הבעייתיות היא שאין הגדרה ספציפית אחת, זה יכול להשתנות ממדינה למדינה, מיבשת ליבשת, זו הגדרה מאוד בעייתית. אפשר לומר בגדול שמחלה נדירה זה מחלה שלוקח אחוז קטן מהאוכלוסייה, אבל... הבעיה המרכזית של מחלות יתום זה שלוקח מלא זמן לאבחן אותם, מכיוון שאין ידע לרופאים הרגילים, ועד שהם עולים על זה יכולות לעבור שנים של סבל. בדיוק, בממוצע מטופל יכול להחליף כמעט 7 רופאים ולעבור כ4 שנים עד שבכלל מגיע להבחנה מדויקת. ובאמת מה שקרה, אבא שלי הוא רופא פנימאי, שמו דוקטור שמואל פרינץ, הוא כבר 30 שנה במקצוע בארץ בחו"ל, ועם הזמן גילה עניין מאוד גדול בנושא המחלות הנדירות, ושם לב לבעיה הזאת של המטופלים, וניסה להגיע לשורש הבעיה. הוא הגיע לשני מסקנות שבגללם זה קורה. כמו שאמרת, הדבר הראשון זה באמת ההיררכיה במערכת הרפואית. יש איזה שהן מדרגות במערכת שהמטופל נמצא בתחתית וצריך לעבור רופא ראשוני, משני, מומחה, עד שהוא מגיע לרופא שבכלל יש לו את הכלים לאבחן. הוא עובר 7 מדורי גיהנום, לרוב הוא מתייאש ופורש באמצע או לא שורד את התהליך. הבעיה השנייה היא בעצם בפרקטיקה היומיומית של העבודה של הרופא, של הרופא הראשוני, הוא נוטה לזהות את המחלות השכיחות יותר שהוא רואה ביום-יום. What's common is common. כן, ומה לעשות שעם הזמן הפרקטיקה של זיהוי מחלות שהן יותר נדירות, אז מה המיזם שלכם? יש לנו 2 דקות לשיחה הזאת. אז המיזם שלנו בעצם מיזם אינטרנטי בינלאומי. אינטרנטי, מדובר באתר אינטרנט בינלאומי בשם NDC, Neglected Disease Collaboration, כלומר, התאחדות המחלות המוזנחות. מחלות מוזנחות זה נדירות ולא מאובחנות ביחד, אנחנו מגדירים אותם באותה קבוצה, שבעצם ההתאחדות תהיה בינלאומית של רופאים מכל העולם, מכלל התחומים השונים, שיוכלו בעצם במקצועיות גם להציג וגם לאבחן מטופלים עם מחלות נדירות. זאת אומרת, יוצגו מקרים לכל הרופאים בעולם, ומי שמבין יגיד. בדיוק, כרגע הפלטפורמות שקיימות ברשת מאפשרות למטופל עצמו להציג, לכל מיני אנשים רנדומליים לתת הבחנות. פה אך ורק הרופא המקצועי יוכל להציג את המקרה, כשהדגש יהיה הצגה שהיא איכותית, כי אבא שלי באמת חושב שהדיוק של ההבחנה טמון באיכות השאלה, ובעצם לשלול את האפשרות הזאת של להבחן לפי הסבירות הגבוהה ביותר. נשמע משהו שיאפשר אפשרויות טיפול, כי בכלל המחקרים סביב המחלות האלה הם כמעט לא קיימים. נכון, בעצם בשלב הראשוני אנחנו הולכים להתמקד באבחון, כי זוהי הבעיה החמורה כרגע. כלומר, באתר עצמו הרופא המציג יוכל לבחור הבחנה של אחד הרופאים מההתאחדות שמציעים את ההבחנה שלו, וגם בהמשך לעזר בו בעצם לעשות את המבחנים הנדרשים לאבחון, ולגבי טיפול זה שלב שהרבה יותר מתקדם. תחזרי על האתר? השם של האתר זה NDC, Neglected Disease Collaboration, האתר עכשיו בשלבי בנייה, אבל ניתן לדעת עוד עלינו ללמוד בעמוד הפייסבוק שלנו, ndc.medicine, פרויקט מאוד חשוב. תודה רבה. תודה. פרסומות?